pequeños. אני רוצה שכולם יעמדו, כולם לעמוד, כל התלמידים עומדים. גם כן, כולם לעמוד, להתקרב לקו של החיילים. זהו. תגעו לי כאלה. אגב, שחר, בואו. בואו נאמר על שקים קודם עכשיו. בואו יוני. בדיוק חוסמים כאן, אבל לא יכול כאילו לתפוס את התמונה. המסדר יעבור לנו! מסדר, דום! המסדר יחטיף נשקו! אחטף, שק! מסדר ידגל נשקו! דגל, שק!
לימין. ימינה, פנה. קדימה, צעד.